שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-28 ליולי ל-5 באוגוסט 2017. אז מה יש לנו? קודם כל, היום ה-28 בלילה, הירח בצמידות לוונוס בתאומים, זמן מצוין. מה אני מדבר את שטויות, ירח בוונוס בתאומים? הירח בצמידות ליופיטר. הירח בצמידות ליופיטר במאזניים. הירח בצמידות ליופיטר במאזניים, וזה זמן מצוין להנות, להרחיב את אופקנו, להתמסר לדברים ספיריטואליים, רוחניים, פילוסופיים שאנחנו אוהבים ושחשובים לנו, ובאופן כללי להנות מהחיים. להנות מהחיים, להרגיש שאנחנו סוחטים את המיץ מהחיים האלה. היום בלילה. מחר הרבה יותר רגיש עם ירח שעומד במרובע לפלוטו, ואנחנו צריכים להיזהר, לא להיות רגשניים מדי, לא להיות קצת מורבידים וציניים, לא להיות יותר מדי אבסולוטים ואובססיביים לגבי דברים. קיצור, לשחרר. לשחרר ולהסתכל את דברים בפרופורציה ובריחוק קצת מהרגשות. אבל התהליכים היותר ארוכי הטווח שמדובר עליהם בשבוע הזה, זה קודם כל צמידות בין השמש לבין מרס, באריה, שתלווה אותנו עד אמצע החודש. מרובע בין יופיטר במאזניים ופלוטו בגדי, שילווה אותנו עד אמצע החודש. ומרובע בין ונוס, כוכב מערכות היחסים, שאוטוטו עוברת לסרטן, היא עדיין באריה, ו... חירון, הפצוע המרפא בדגים. ומרקורי, שהולך לעשות מעבר לבתולה, לפני שהוא יחזור לנו באמצע החודש ברטרו, והוא מלווה בווסטה, האלה שאחראית על האש הקדושה שלנו בחיים, והם מטיילים ביחד עד אמצע החודש. סליחה, אני גם הגרון שלי נהיה יבש לפעמים, מותר שותה מים. אז היו פה היום באמת... אצלי בבית, ביום יום שישי, היה איזשהו טקס חלוקת תעודות של כמה מהתלמידים שסיימו קורס מתקדמים. אז מקודם צילמנו איזשהו חלק, אני ושניים מהתלמידים, יהושע וחגית, וקצת עשינו שיחה על הטרנזיטים האלה. בואו נצפה. זה יהושע, וזו חגית. שלום חגית. שלום יהושע. שלום. יהושע וחגית תלמידים שלי, והיום הם קיבלו את התעודות. בואו נראה לכם את התעודות. איפה? אפשר להראות להם את התעודות? התעודות. יפה. כל הכבוד חגית. מאוד יפה לה. ואנחנו פה חגגנו על ככה אסטרולוגים חוגגים, עם הרבה פחמימות ואלכוהול. אז מה העניינים? אז אנחנו פה עם יהושע אוחיון ועם חגית חלף, שסיימו שניהם קורס מתקדמים באסטרולוגיה התפתחותית, ואנחנו מדברים קצת על השבוע שקורה. אז מה יש לנו השבוע? קודם כל אנחנו מדברים על איזה שבוע? זה השבוע בין החמישי, לא סליחה, בין ה-29, בין ה-28 ליולי ל-5 באוגוסט 2017. יש לנו שמש מרס עד אמצע אוגוסט, יש לנו מרקורי עם וסטה עד אמצע אוגוסט, ויש לנו את חירון מרובע לוונוס שיהיה ב-30. ואת המרובע המפורסם בין פלוטו, כן, ליופיטר. בין פלוטו ליופיטר, נכון. מה זה אומר לנו? אז מה אנחנו רואים קודם? אותי הכי מרתק המרובע בין יופיטר לפלוטו. מרתק באיזה מובן? מהבחינה שזה נראה לי משהו מאוד חזק, בגלל ששני הכוכבים האלה הם מאוד עוצמתיים. חלוטין. פלוטו, שהוא בעצם כוכב העוצמה. נכון. באיזשהו אופן, ויופיטר שמגביר את זה. לגמרי. גם, אז באמת כל דבר שאת אמרת קודם כשהיינו בחוץ, שכל דבר שיופיטר נוגע בו, הוא מגביר.
ופלוטו יכול לסמן את הכוח, את הצורך שלנו בכוח, את הצורך שלנו בעצמה. אנחנו לוקחים את זה לכיוונים חיוביים, זה זמן שאנחנו יכולים באמת לעבוד על העצמה האישית ולחצות דברים שנראו לנו בלתי אווירים קודם לכן, זה נותן לנו המון כוח. מה הסכנה פה? הסכנה גם רוצה להגיד, בנוסף לזה, אמנם זה מרובה, אבל עדיין גם יופיטר זה גם הרבה מזל והרבה תמיכה. בטח. ובמרובה עם פלוטו, אמנם יכול להיות אתגר בהתפתחות ובתהליכים שקשורים. רק תדבר חזק כשישנים אותך. אוקיי, פלוטו יכול להיות מאוד מאתגר לפעמים כשזה מגיע לעבודה ההתפתחותית שאנחנו עושים, או לשינויים שאנחנו רואים, אחד השינויים שיכולים להיות דרסטיים לצד מהקומפורט זון. ועדיין ג'ופיטר יכול להביא לנו קצת מזל, קצת תמיכה בתוך התהליך הזה, גם כשזה מרובה. זה יכול להיות מאתגר ויחד עם זאת עם תמיכה. לגמרי, ואני רוצה אפילו לחדד את זה, כשאנחנו מדברים על יופיטר, על צדק, אנחנו מדברים על משהו שמאוד אופטימי. כמעט נאיבי באופטימיות שלו. כלומר, הוא מאוד happy go lucky. וכשאנחנו מדברים על פלוטו, אנחנו מדברים על משהו שמאוד... קודר. קודר ועמוק ו... גותיק, ואנחנו חוברים את שני הכוכבים האלה בהיבט קונפליקטואלי, יכול להיות לנו פה קצת דואליות בין איזה מניה אוטופית מצד אחד ומורבידיות נשכנית וצינית לגבי העולם מצד שני, וצריך להיזהר מהנדנה הזאת. וזה גם באמת הזדמנות לעבוד על האופל שלנו, על השדורס. כי זה המקום שבהם הם יוצאים לאור, ממש. לגמרי. מה עוד את רוצה להגיד לנו על המבט הזה? לא, אני חושבת כזה שפלוטו זה גם רעלים, ועם הזווית ליופיטר אפשר, זה יכול להוציא אותם. אפשר, יכולה להיות עבודה על הרעלים, הם יוצאים החוצה, ואנחנו יכולים לפתור אותם. נפטון קשור לרעלים עוד פעם גם, כן. נכון, אבל הפלוטו מבחינת זה שהעוקץ, הרעל של הערבים. כן, זה העוקץ, כן. אין ספק. אז כן, אנחנו יכולים פה לשפוך אור למקומות חשוכים, בהחלט בזמן הזה. ומה צריך להיזהר? צריך להיזהר מאגו טריפים, מפאור טריפ, מה שנקרא. במיוחד עם השמש ואריה, עם המרס ואריה. לגמרי, כל האנרגיה הזאת של אריה. הבש. הרבה אש, ולהיזהר לא להיות אגוצנטרים ולא להיות יותר מדי בטוחים ומרוצים מעצמנו. ואז אמרנו, המרובה הזה הוא יהיה איתנו בעצם עד אמצע החודש, נכון? על זה דיברנו? אני כבר לא זוכר בתאריכים. אני חושב עד אמצע החודש. ומה שחשוב לי להגיד על המרובה הזה זה שזה האנרגיה שחשוב לעבוד איתה. האנרגיה שחשוב לעבוד איתה, חשוב מאוד לדחוף את עצמנו קדימה עכשיו, אנחנו נראה את זה תכף שנדבר גם על האספקטים האחרים, גם על הצמידות בין השמש למרס וגם על מרקורי, ואנחנו נראה את התוצאות של הדחיפה הזאת קדימה, לא עכשיו, אלא החל מפברואר ואילך. כשאז אנחנו נראה את היופיטר ואת הפלוטו הזה בהיבט משושה אחד לשני לאורך כל שנת 2018, החל מפברואר. את הדבות של מה שאנחנו עושים. הדבות של מה שאנחנו עושים עכשיו, בדיוק. אז כשאנחנו עושים עכשיו, לא לצפות להחזר מיידי, אלא באמת... עכשיו העבודה, כן. בדיוק, עכשיו הזריעה. וזה מביא אותי, אגב, זריעה לשמש מרס. מה אתם אומרים על שמש מרס בשמיים עכשיו? גם עד אמצע הקודש. המון אנרגיה, המון זכריות. זה הכי הרבה זכריות, גם שמש וגם מרס. סליחה, כולם חרמנים שזה רק אני. כולם חרמנים. כאילו... גם עם וסטה, מאוד קשור כן. לחרמנות הזאת. אבל הם היו בתולות. הם היו בתולות, הווסטליות. הם היו בתולות. אבל זה דדיקיישן, זה כן. אוקיי, אז רגע, סליחה שקטענו אותך. אז אמרת המון אנרגיה, המון זכריות, מה עוד? יכולה להיות גם קצת אגרסיביות ותוקפנות. לגמרי. יתר, לא רק חרמנות יתר, תוקפנות יתר. המון יצירתיות, זה נראה לי, המון אור, המון להוציא החוצה אל העולם את מה שאני יודע ויכול. לגמרי, משהו אתה רוצה להוסיף על זה? כן, זה שהבמה של השמש ושל מרס זה אריה, שזה בעצם הבמה, זה גם יכול להביא לנו הרבה אסרטיביות,
אם אני בחרתי לצורך העניין, לצאת לאור, אם אני בחרתי לממש את היצירת הציבות שלי, אז עכשיו זה הזמן גם לעמוד על הבמה. גם השמש, גם מרס, כולם על הריח. לגמרי. זה הזמן. להוציא את עצמך לאור, וזה גם משהו שהוא מאוד אישי בשבילך, אתה ממש עובר את התהליך הזה עכשיו, נכון? אז יהושע פתח בימים האחרונים, סוף כל סוף, שעה טובה, בהצלחה, את הדף שלו בפייסבוק. איך קוראים לדף, יהושע? יהושע, ריפוי אנרגטי וליווי בתהליכי התפתחות. יפה, מיד לעשות לייק כולם. ויהושע עובד גם עם אסטרולוגיה, אבל הוא גם מרפא, הוא הילר, גם מרחוק וגם מקרוב, מדהים. מניסיון, אז מיד יהיה שם לדף, ואתה באמת כאילו מביא את עצמך עכשיו לתהליכים ממש של יציאה לאור, מה שנקרא, אתה עושה את העבודה בזמן הזה. כן, איך אז... זה קרה? אתה ידעת שזה התהליכים האסטרולוגיים שקורים, או שזה עובד בסינכרוניות? למען האמת יש הרבה סינכרון, גם בחוויות שעברתי לפני בדיוק הכניסה של שמש ומרס לאריה, ואז כשראיתי את הטרנזיטים, הבנתי, אוקיי, אז יש לי פה גם באמת תמיכה אנרגטית שתומכת בתהליך שאני עובר כרגע. ובדיוק כשהיה לי את הדחף לפרסם את הדף, הימים של קצת לפני, בדיוק ראיתי שזה גם היה הירח החדש בערי. וואו, שזה בדיוק הזמן. יפה. אין, כן, הצטרפויות מקרים, אין הצטרפויות מקרים. אז דיברנו על מרס, נכון? בואו נדבר רגע על מרקורי וסטה. מרקורי נמצא באריה, הוא הולך לחצות לבטולה, בקרוב. אמצע החודש הוא חוזר ועושה אחורה פנה בנסיגה, אבל כרגע עד אמצע החודש הוא וווסטה, שווסטה אחראית בעצם על האש הקדושה בחיים שלנו. מה שאנחנו הכי מתמסרים אליו, ומה שהכי חשוב לנו. אז מרקורי, המחשבות שלנו, הניווט שלנו קדימה, המערכת יחסים שלנו עם הסביבה והאש הקדושה שלנו הולכים קדימה יד ביד לאורך כל הימים הקרובים. מה זה אומר לכם? מה צריך לעשות עכשיו? בגלל שזה האש הקדושה שלנו, זה גם מקום של חיבור פנימי מאוד עמוק. אני שומע את מה שאתה אומר, ובעיקר מתחבר להתכנסות פנימה, לבדוק מה בעצם, מה היא בעצם האש הקדושה שלי, ואיך אז משתמש ביצירתיות שלי, באנרגיה של האסרטיביות, ביצירתיות של אריה, מרס באר שמש, כדי לצאת על ידי ביטוי, לצאת על ידי פעולה. מדהים, מדהים, יפה. אז בעצם מה שאתה אומר, אם אנחנו מדברים על מרקורי כניווט חיצוני בחיים, כהוצאה לפועל של המחשבות שלנו, זאת אומרת, צריכה להיות פה התחברות פנים על האש היוקדת בתוכי, אש התמיד בתוכי, האש הווסטלית בתוכי, כדי לדעת לאן ללוות את החיים שלי בתקופה הזאת. תודה, יהושע. ולעזר גם באנרגיה של מרקורי, כדי אפילו, זה גם הזדמנות כזה לתכנן, נכון. מה הצעדים הקרובים, מה הצעדים הבאים בתקופה הזאת. לגמרי, תודה. מרקורי גם קשור ללימודים, ללימוד שמידע חדש. אתה רוצה להוסיף על זה עוד משהו, חגית? לא, אני חושבת כרגע על ונוס שיוצאת מהמולות לשבתאי. כן, ונכנסת לאן? לסרטן ולמרובע עם חירון. אבל רגע, בוא נשאר רגע בווסטה מרקורי. אז הווסטה מרקורי, זה באמת, זה כמו שאמרת, א', להתחבר פנימה כדי לדעת לאן לצאת, ושנית, אפשר גם, זו תקופה מצוינת ללמוד מידע שקשור לדברים שהם חשובים לי בחיים. כן, גם אם לצורך הם פתאום מגלים ש... פתאום עולה איזושהי תחושה של, אוקיי, הבנתי מה יש הקדושה שלי, אבל זה לא משהו שנמצא כרגע בחיים שלי. אז מרקורי מאוד יכול לבוא כדי להביא גם את הצעדים הנדרשים כדי להביא את זה לידי מימוש, וגם כדי להביא את המידע החדש כדי להוציא את זה לפועל. כן, להכין את הקרקע. כן. יפה. אוקיי, ואז עכשיו את אומרת ונוס. ונוס יצאה ממולות לשבתאי. כבר יצאה או שעדיין יוצאת? יוצאת. ואני לא זוכר כמה היא עכשיו, מול שבתאי. אני חושב שעדיין. כן. והיא תהיה ב-30 לחודש מרובעת לחירון, מדויק. מה זה אומר להם? בקצרה בוא נעשה את זה, מסכנים שומעים הרבה, כבר לא נעים להם לעזוב אותם. מה אתה אומר? תקופה מעניינת במערכות יחסים, הרגעני, שפע. יכולה להיות תקופה של הרבה תובנות בתחום הזה.
הרבה דברים שקשורים גם לחיים היומיומיים, למסגרות, לעבודה, לחשבון בנק, פוליטיקה, אפילו ברמה קצת יותר רחבה. כן. פתאום אנחנו יכולים להסתכל על זה ממקום של האם זה באמת משרת אותי, האם זה באמת עולם את הערך עצמי שלי, האם זה באמת אני נמצא במקום הנכון שלי כרגע ביחס למערכות יחסים, ביחס לעבודה, ביחס ל... זה אתה מדבר בעצם על זה שאנחנו יוצאים מהמולות עם שבתאי. כן. כן. יפה. ומה את אומרת, חגית, על ה... קודם כל, זה שוונוס יוצאת מהמולות לשבתאי, זה יכול להביא אותנו ליותר זרימה, דברים שקשורים למערכות יחסים. כן. דברים שלא הצליחו להיפגש, דברים שהיו בהם מעצורים, יכולים להתחיל לזרום פתאום, אבל הם זורמים למשהו שיכול להיות כואב, כי אנחנו נכנסים לזווית עם חירון. נכון. אז זה זורם, אבל... אנחנו יכולים להפיל את עצמנו לאותם עבורות שאנחנו מכירים טוב. מן הפח ולפחת, כן. בקיצור, אז אלה ימים שצריכים להיות עדינים במערכות יחסים, צריך לדעת שאנחנו רגישים יותר מהרגיל, שאנחנו יכולים לגעת בכאבים, שצריך ללטף אותם ולא להעביר עליהם יד לא רגישה, ולהיזהר באמת, להיזהר עם עצמנו ולהיזהר עם אחרים, להיות עדינים, עדינים וסובלניים. במיוחד כשיכול להיות גם ביפולריות מסוימת, בגלל שקירון גם נמצא בדגים, בדגים זה גם אנחנו, יכול להיות המקום של אני ביחד עם כולם, אני חלק מיחידה כוללת לבין אני, איך אני. איפה אני פה? כן, איפה אני עומד בחברה הכוללת. זה גם יכול להביא דיסוננסים כאלה, של להתחבר לאחר, לרגע איפה אני מול האחר. ווונוס שנכנסת לסרטן, הופך את הכל למשהו מאוד אישי, מאוד רגשי. עברנו את הכלילות התאומית, היצירת קשרים, הפתיחות, הסקרנות, ונכנסנו למשהו הרבה יותר אישי ואינטימי. כן, עכשיו בעצם כלל המידע שאני אספתי בזמן שוונוס הייתה בתאומים, ואני גיליתי שאני אוהב לאכול גם מלאווח וגם פיצה, וגם לחוך וגם אינג'ירה. ועכשיו מה אני מכין בבית? עזבו אתכם מה אני אוכל בחוץ. מה אני מכין בבית? מה אני קם בבוקר מכין בבית? אז עכשיו הסיפוק עובר למימד המאוד אינטימי, אישי, משפחתי. איך אני יוצר את כל התחושה הזאת של ערך, של סיפוק, של נוחות, של בדל אדמות. כמובן שאנחנו מדברים על הבית, אנחנו מדברים גם על הבית הפנימי שלנו. אז פה הכל, זה לא זמן טוב למשל להתפתחות עסקית, בשטחים חדשים שאני לא מכיר. זה לא זמן שיהיה קל ליצור בו קשרים חדשים. כי אנחנו יותר נוטים להצטרך את החמימות, להצטרך את המוכרות, להצטרך את האינטימיות. יותר קשה לנו לפעול בחוץ, בזרות, ליצור את האינטימיות הזאת מלכתחילה. אבל זה יעבור, כמו בעולם. אז זהו, פחות או יותר, נכון? יכול להיות גם מפגשים מאוד רגשיים עם הוונוס בסרטן. לגמרי. יכולים להיות מפגשים מרגשים. ורומנטיים מאוד. רומנטיים מאוד. כן. ושיתופי פעולה גם מאוד מאוד על בסיס מפגש מעלה, ולא על בסיס מנטלי. ותודה ליהושע שהראה לנו את הצדדים החיוביים של הוונוס בסרטן הזאת. לגמרי, לגמרי. אמרת את מסכמת משהו עוד להגיד. שמצד שני, המרובה הזה של ונוס לחירון בדגים, הופך את זה למשהו שמחבר את זה לכלל, לקולקטיב. לאיזשהו, כולם סובלים מזה. חיבור הכללי, כן. כולם כואבים שם באותו המקום, אתה לא היה אחי. יכול להיות גם מאוד תומך אם אנחנו בוחרים בזה. וכיוון שקירון הוא לא סתם פצוע, הוא פצוע מרפא, יש לנו אולי אפשרות בעזרת אנשים אחרים ונוס, מערכות היחסים שלנו, לרפא איזושהי בעיה קולקטיבית, איזשהו כאב קולקטיבי. יפה. אז בנימה אופטימית זו, שכולנו נרפא אחד את השני, שיהיה לנו שבוע מצוין,
וטעים, ותודה לכם שהשתתפתם איתי בדיון הקצר הזה. תודה. אז תודה שצפיתם בזה, ובאמת, כמו שראיתם, אנחנו מגיעים לזמן שהוא רגיש מבחינת מערכות יחסים, אנחנו צריכים להיות מאוד עדינים, וזה זמן שמאוד חשוב שנדחוף את עצמנו קדימה. זמן שאת הדחיפה הזאת קדימה, אנחנו חייבים לעצמנו, אפילו שהיא מאתגרת, אפילו שהיא מעצבנת, אפילו שדברים לא יוצאים כמו שחשבנו וחישבנו. יש ערך למאמץ שלנו כרגע. יש ערך למאמץ שלנו כרגע, ומי שלא ידחוף אותה, את עצמו קדימה עכשיו, מי שלא ידחוף לשינוי חיובי בחיים שלו קדימה עכשיו, ברוך 2018 ירגיש את זה, כי עצם העבודה שאנחנו עושים היום תורגש החל מפברואר 2018 לאורך כל השנה. ומלבד כל זאת, יש לנו ככה, יש לנו ב-31 באמת את הכניסה שדיברנו עליה של ונוס לסרטן. יש לנו בשני יום אנרגטי במיוחד, טוב להנאה של תהליכים בעבודה וטוב של מצוין לפעילות גופנית. הירח בקשת, שזה טוב גם לנסיעות וגם ללימודים, במשולש למרס, יום מצוין לקידום של דברים בכל התחומים האלה, לימודים, נסיעות, עבודה וגם כספים דרך אגב, וגם פעילות גופנית. ובשלישי לחודש יש לנו יום מיוחד, גם הירח צמוד שבתאי אומר שאנחנו צריכים להיות יותר נחמדים וכלילים עם עצמנו ועם אחרים, וגם אורנוס, כוכב השכל הגבוה, כוכב המרד, כוכב השינוי, כוכב הקדמה, הולך לתנועה אחורית. כל כוכב שהולך לתנועה אחורית מביא לנו, מספק לנו נקודת מבט שונה, זווית אחרת על הנושאים של אותו כוכב. מה אורנוס השולט בדלי בעצם מסמל? הוא מסמל את הקבוצה, הוא מסמל את המקום שלי בקבוצה ואת מה שאני תורם לקבוצה, מה שאני תורם לחברים, מה שאני תורם לשבט, מה שאני תורם לאנושות, מה שאני תורם לעולם ואת המקומות שבהם אני שונה ואחר וייחודי ומקדים את זמני, ובגלל שאני שונה ואחר וייחודי ומקדים את זמני, אני גאוני במקום הזה לעומת השאר. אני יכול להביא קונספטים ורעיונות שהם הישר מהעתיד הרחוק, מקדימים את הזמן, את הזמנם, ולהביא אותם אל המציאות. התחושה האורנית בתחילת החיים היא תחושה של אני לא כמו כולם ואני שונה וזה כבד עליי, אבל באחרית החיים אני מבין שדווקא במקום שאני לא כמו כולם, זה המקום שאני יכול לתרום בו אחר ולאחרים, כי אני לא כמו כולם. אז כשאורנוס נכנס לרטרו, כל השאלות שנוגעות לנושאים האורניים עומדות בספק. קודם כל, מה התפקיד שלי ברשת היותר גדולה של הדברים, ברשת החברתית? מה התפקיד שלי? מה התפקיד שלי כלפי הקבוצה? על איזה נושאים של, שהם נושאים גדולים ממני, שהם נושאים הומניים, שהם נושאים עולמיים, שהם נושאים נעלים, על איזה נושאים, אני מקדם? מי החברים שלי? מי המעגלים שאני מתחבר איתם? מי הקליקות שלי? מי האליטות שלי? ואיך אני משתמש בשכל הגבוה שלי? כשאורנוס נכנס לרטרו, אנחנו יכולים לראות הרבה תהליכים של שינוי, של התקדמות, של רפורמציה, של ארגון מחדש, אורגניזציה, שמפסיקים. ופתאום הולכים לכיוון השני. ומצד שני, בקיצור, אנחנו יכולים לחשוב שתהליכים מסוימים דווקא צריכים להשתנות שוב. במובן הזה, הרטרו של אורנוס מאוד מרגישה לפעמים כמו רטרו של מרקורי. אורנוס הוא האוקטבה הגבוהה של מרקורי. והרבה פעמים, בגלל שהוא אחראי על תקשורת מהירה, על תקשורת אינטרנטית, על תקשורת חשמלית, על תקשורת מתקדמת, יש הרבה יותר כשלים תקשורתיים בזמן הרטרו. לכן זה מרגיש כמו מרקורי בנסיגה. קשה יותר להעביר את המסר. צריך להיות יותר מדויקים. הרטרו הזה יימשך עד 4 בינואר, אם אני לא טועה. סליחה, עד 3 בינואר 2018. והוא בעצם יהיה בין 28 מעלות תלה ל-24 מעלות תלה. ואז ברביעי בינואר, ב-24 מעלות תלה, אורנוס התחיל לנוח קדימה, אבל רק באפריל, רק ב-19 באפריל, הוא
בעצם יצא מהצל שלו ויחזור לנקודה של 28 מעלות תלה, איפה שהוא היה כשהוא התחיל את הנסיגה. ואז אנחנו באמת נראה תנועה קדימה. כלומר, אנחנו לא מחשבים רק את הזמן של הנסיגה, אנחנו גם מחשבים את הזמן שלקח לו להגיע מאיפה שהוא התחיל לסגת. שזה נקרא שהוא עדיין בצל של הנסיגה. אז לאורך כל התקופה הזאת, בעצם עד ינואר קודם כל, ואחרי זה גם עד אפריל, אנחנו יכולים לראות חוסר הלימה בהתקדמות קדימה. אנחנו יכולים לראות התקדמות קדימה שנעצרת, הולכת לכיוונים שונים. אנחנו יכולים לראות התחברות לקבוצות שונות, לחברים אחרים. פתאום העולם החברתי שלי משתנה. פתאום נושאים שהיו חשובים לי לקדם, כבר פחות חשובים לי ואני מקדם נושאים אחרים. התפקיד שלי מול הקבוצה משתנה. כל הדברים האלה יכולים להופיע, וכמובן, כשלים בתקשורת, אני צריך לדייק את התקשורת שלי. בחמישי לחודש, הירח צמוד פלוטו, וחשוב ביום הזה לא להיות דרמטי מדי, לא לתת לרגש לנהל אותי, לא להיות אובססיביים, ולהיות קצת שמחים, כלילים, ולדעת לעגל פינות. אמרו לי התלמידים שלי, שאני צריך לסיים את התחזיות השבועיות, את המסרים השבועיים, אולי עם איזה ציטוט. והציטוט שישר עלה לי לגבי השבוע, הוא הציטוט של מהטמה גנדי. היה השינוי שאתה מעוניין לראות בעולם. היו השינוי שאתם מעוניינים לראות בעולם. לא קל, לא פשוט. המאבק הגדול ביותר, היריב הגדול ביותר, הוא אנחנו. אז עד כאן בעצם התחזית הארוכה מאוד להשבוע, המסר להשבוע. אני מקווה שנהניתם גם מהשיחה שהייתה פה עם התלמידים. אני מודה לכם על ההקשבה, וכמובן לשיעורים פרטיים, לקורסים, לייעוצים אישיים ולכל שאלה. כאן בועז פיילר, ואני אשמח לשמוע מכם, להתראות.